אז בעצם מגיעים אלינו מכל מיני מקומות. מגיעים אלינו מחברות ביטוח שאנחנו ספקים שלהם, ומכל מיני גופים וארגונים ודרך הרשתות. מכל מיני מקומות מגיעים אלינו. הכי חשוב זה לדייק. אז אנחנו עושים אבחון מקצועי, שאז אני בודק בדיוק מה הבעיה הרפואית שלהם, מה הם צריכים לקבל, איזה מטפל, מטפלת, ממש עושים התאמה מדויקת, מגיעים לטיפול. חשוב לי מאוד שהלקוח או הלקוחם ידעו לספוג את זה. זאת אומרת, לא יהיו בהתנגדויות, יסמכו על המקצועיות של המטפלים ועל הניסיון שלהם, ואם יש כל מיני תרגילים שהם מקבלים, או המטפל מחליט לעשות עם כל מיני שדרוגים לטיפול, יש כאלה שפתאום הוא שם לב שהם צריכים תוספת של כוסות רוח, או אבנים חמות, או יש קנזוטיפים, כל מיני מדבקות ששמים, או כל מיני קרמים מיוחדים שילכו עם זה. זה לא סתם, זה כנראה צריך בדיוק לבעיה שלהם. וכמובן שאחרי הטיפול אני מדבר איתם איך היה, מרוצים, הם מרוצים בנוסף עוד משהו, וכמובן שאני מדבר גם עם המטפלת. והמטפל, מה הם מסיקים, אם זה בדיוק מה שהם צריכים, או צריכים לדייק עם מטפל נוסף. אנחנו בעצם יוצרים להם את המעטפת ההוליסטית המושלמת, בדיוק לבעיה שלהם, לצרכים שלהם.